בכפר קטן, השוכן בין הרים עצומים, חי סבא חכם ואוהב. מדי ערב, כשהשמש החלה לשקוע, הוא היה אוסף את נכדיו סביבו כדי לספר להם סיפורים ולהעניק להם חוכמה. ערב מסוים אחד, כשקרני הזהב צבעו את השמיים, הסבא החל לספר סיפור על כוחה של האחדות. ילדים יקרים שלי, פתח הסבא, הרשו לי לשתף אתכם בסיפור על שיעור שלמדתי מזמן. ובכן, ביער סמוך חיה קבוצה של מקלות דקים ושבירים. כל מקל היה חלש בפני עצמו, נשבר בקלות בכוח הקל ביותר. הם היו מפוזרים, מופרדים ומאוד פגיעים. הנכדים הקשיבו בקשב רב, עיניהם פעורות בסקרנות. יום אחד נשבה רוח חזקה ביער. והמקלות התפזרו עוד יותר. הם הבינו שהם חסרי אונים בכוחות עצמם, ושהאחדות היא התקווה היחידה שלהם להישרדות. קולו של הסב הלך והתרכך, והדגיש את חשיבות דבריו, ולכן הפעם המקלות החליטו להתאחד. הם קרחו את הענפים שלהם, יצרו קשר חזק ובלתי ניתן לשבירה. כשהם עמדו מיוחדים, נשבה הרוח בכל הכוח, אבל המקלות נשארו איתנים. בנפרד הם היו חלשים, אבל ביחד הם היו בלתי מנוצחים. וכך הילדים נשאו עמם את שיעור האחדות והפיצו את כוחה לכל מקום שאליו הלכו. בהשראת הסבא החם הם אימצו את עוצמת הביחד. זכרו תמיד את כוחה של האחדות, יקרים שלי. תמחו אחד בשני, עמדו יחד ותתגברו על כל האתגרים שיגיעו בדרככם.